צריך לראות פה את הים, אבל לא רואים כלום. חדרים מסודרים עם כל מיני שברים של חדרים. הם מבט על הגן הארכיאולוגי של דלפי. מה שאפשר לראות כאן שזה חתיכת עלייה וכל העסק בנוי על צלע מאוד תלוג של הר. אפשר לראות למעלה את האנשים. סך הכל זה אבנים פזורות בשטח. זה המיטינג הול, זה החווה שמסביב עמודים, באמצע העמוד עם פסל למעלה, שאיננו. המבט על הנוף מתוך העתיקות של דלפי. בית האוצר של אתנה. פה ריכזו את המתנות שקיבלו לטובתה. בסגנון דורי. מקדש של אפולו. זה ארמון אפולו בדלפי. אפשר לראות את הגודל של הדבר הזה לפי לפי הדמות של רותי. הכפר הזה נשרף על ידי הנאצים. הכניסו את כל 450 האנשים שהם תפסו לבית ושרפו אותו על האנשים ביחד. עוד פינה בכפר. הכפר הרחוב. המנזר אוסויוס לוקאס, לא רחוק מדלפי. כל העמק זה מטע של זיתים, קילומטרים על קילומטרים. זו התמונה של הנזיר שעל שמו נקראת הכנסייה. יש אגף ישן ואגף חדש.
הנעורים של הנזירים. זו הכיפה בתוך הכנסייה הגדולה. זה האזור שמאחורי המחיצה, אני לא זוכר איך קוראים למחיצה, כן. התמונה של הסעודה האחרונה. איפה אתה רואה סעודה אחרונה? למעלה. זה לא הסעודה האחרונה? מה קרה לך? זה הורדה מעצרם. זה הורדה מעצרם, נכון. אתה רואה שולחן, אוכלים. לא, אני רואה אותו שוכב שם. שוכב, זה כבר אחרי ההורדה מעצרם. אחרי ההורדה. הכפר הזה נהרס כולו במלחמה על ידי הנאצים, והנאצים הרגו את כל הישבים שלו, ומאחוריי הקימו, אנדרטה להנציח את התושבים של הכפר שנרצחו. זו אנדרטה שהקימו לזכר האנשים שהנאצים רצחו פה, את כל הכפר רצחו במלחמה. רשימת השמות, ואפשר לראות פה את הגילים של כל האנשים שהם רצחו אותם, אספו אותם ורצחו אותם ביריות. נשרפו הרי. כן. לא, הם ירו בהם. מה? פה הם ירו בהם. כן.
זה מהמרפסת של המלון בדלפי. אנחנו בדרך מדלפי לקלבריטה. קלבריטה. זו העיר נפקדו, שהיא נמצאת ממש לפני על הגשר שעובר מהיבשת לפלופונס. את הגשר רואים באופק, נראה אם נצליח לצלם אותו. יש פה נמל עתיק. ופה למעלה מצודה, שרידים של מצודה ונציה. זה הגשר שמחבר את היבשת לפלופונס. במבט אחרי הגשר אנחנו נוסעים כרגע לכיוון אולימפיה. זה הכניסה של המוזיאון לארכיאולוגיה באולימפיה.
הטיפ הזה הם כלים מברונזה. זה שחזור של הגמלון של בית האוצר של המטרופולין. רואים שבאמצע היו פסלים. הפסלון של זאוס וגנימד. הפסל של הרמס. הפסלים של הגמלון המזרחי של המקדש של זאוס. זה הפסלים מהגמלון המערבי של המקדש של זאוס. הצד המערבי זה אפולו. ובצד המזרחי במרכז זה זאוס. בלי ראש. זה אתר ארכיאולוגי של אולימפיה. ופה רואים את ה... שדרת העמודים של הגימנסיום, שם היו מתאמנים. המקדש של זאוס, רואים פה את הבסיסים של העמודים. זה הטמפל של הרה. המקדש של הרה מבפנים. יצא טוב. זה
זה הכניסה לאצטדיון. זה האצטדיון באולימפיה. הוא היה ללא מושבים, והאנשים היחידים שהיה להם במה במושבים הם היו השופטים שישבו במקום הזה.